פשוט לזרוק? כן, אתגר, שאלה וזרוק שוב. אוח, כפה לי בפנים. אתגר. לא, חידה. לא סובבתי עיניים. לא, מה הייתה הסצנה הראשונה של צפוף? וואו, יכולה להגיד לי את השם של הפרק רק? ספה מלוכלכת? זה של פאג' על הסופה נראה לי? הסצנה עם המשפחה. ישבנו בסלון בטלפון, זו הסצנה הראשונה של הסדרה? לא, אתם לא נורמליים. אוקיי, אין יותר וי-פיי בבית. מה? אין וי-פיי! שאלה. איזה חלק את הכי אוהבת ביום צילום? אוי, זו שאלה יפה. ארוחת צהריים. ארוחת צהריים הכי כיפית, אני נורא אוהב אוכל של קייטרינג וזה טעים לי. במונית כזה, בדרך... לא הביתה. לא, במונית, בדרך הביתה. לא. איזה חלק אני הכי אוהבת ביום צילום? אני ממש אוהבת לקרוא ספרים, וגם נועם קורא הרבה. אז יוצא ששנינו יושבים כאן וקוראים, ותמיד צוחקים עלינו שאנחנו הדור של המסכים שיושבים וקוראים ספרים בהפסקות שלהם, אז זה נחמד. מה קיבלתי? זרוק שוב. עוד פעם זרוק שוב. פעם זרקתי את הקובייה, אמרתי, לאן שזה יוצא, לשם אני טסה. אוקיי. זרוק שוב. ויצא לי פירו. ואמרתי לו עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, יצא לי עוד פעם פירו, ואמרתי עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, יצא לי עוד פעם פירו, וטסתי לפירו. למה אני כל הזמן מקבל זרוק שוב? שיר. איך הוא הולך? עכשיו את רוצה עזרה, אז תסלחי לי, יקירה. פשוט לשיר לכם אותו? אבל ממש, לא אכפת לי. איפה תגורי? ככה, צצה קטנה. די לבחיית, אורי צמת סרט. אם אתה מבקש, אז אני יאללה.